שזה היה חשוב והדברים הובהרו, אבל אני מציע, בוא ניקח, אמרתי שאנחנו צריכים לשמור את הקונסנזוס הישראלי סביב בקעת הירדן, בעצם זאת המטרה המשותפת של כולנו. וזה יכול להתבצע רק באמצעות התמשכות של הפעילות, זה לא יכול להתבצע באמצעות יום אחד. אני מציע, בוא ניקח את ה-21 בפברואר, הנושא הזה של צעדת הבקעה. אני מפנה את זה גם לחברים שיש פה שהם חברי הליכוד, ובעניין הזה צריך לעשות מאמץ מיוחד, לאו דווקא בציבור של המתיישבים, אלא בציבור בכללי, בערים הגדולות. אם אנחנו נהיה במצב שיבואו יבוא ציבור גדול, ואפשר להביא, יש לנו 7 שבועות של עבודה, יבוא ציבור גדול שייצור תודעה, זה גם יום שישי, אפשר להביא את האנשים, אז נעשה דבר גדול פה. לכן אני מציע, בוא נסמן את יום שישי הזה. אני כבר הודעתי למזכירה שתשריין את זה, וכל אחד יעשה את זה, נרתום עוד מעגלים. בכלל, הצלחה בחיים זה להרחיב כל הזמן מעגלים. אני תמיד אומר את זה גם לעוזרים שלי, שאנחנו לבד עובדים, זה לא יכול לעזור. כשנתנו הרבה מאוד אנשים, אז זה רץ. אז בואו ניקח את היעד הזה כיעד הבא ונצא לפה כבר עם משימה.